כן, מתוכם חברים. 365 חדרים פעילים. אומרים שראש הממשלה כל יום צריכה לראות את העם שלו מזווית אחרת. אתם באמת מאמינים שעושה את זה, כן? כי אני אישית לא. היום הונגריה, דרך אגב, מדינה דמוקרטית, אותו דבר כמו ישראל. יש פה נשיא, ראש ממשלה, ההבדל היחיד שבארץ 120 חברי כנסת, או בתוך הונגריה 260 אוכלי חינם, 260. Se puede venir